אתם מכירים את המונולוג הזה מהמקלחת, שאתה עם עצמך, ואתה אומר לעצמך, מה אם הוא יגיד לי ככה, אני אגיד לו ככה, למה מי הוא בכלל? אני יודע בדיוק מה אני אגיד לו, אני יודע כבר מה הוא יגיד לי, אני אענה לו ככה, ובוא נראה מה הוא יגיד על זה. חברים, אתם מכירים את המונולוג הזה? זה בדיוק, אבל בדיוק מה שקורה לכם בזמן שאתם כועסים. כן, כשאנחנו כועסים, אנחנו לא מקשיבים לאף אחד, אנחנו פשוט מנהלים מונולוג, וירטואלי, הכל עם עצמנו. זאת הבעיה הראשונה של הכעס, ויש לכעס הבעיה השנייה. הכעס הוא גורם לנו לחשוב בצורה טוטלית. או שחור או לבן. חייב לתת לו. לא יכול להיות. אי אפשר אחרת. תן צ'אנס גם למשהו אחר שיקרה. קודם כל, תקשיב לצד השני. תקשיב. אני לא יכול כשאני כועס. נכון. בגלל זה בזמן כעס אתם לא יכולים לדבר. אתם יודעים למה הלכה נפסקה כבית הלל? הגמרא אומרת על בית הלל שהם היו נוחים ועלובים ושומרים דברי בית שמאי תחילה. רגע לפני שבית הלל היו אומרים את מה שיש להם לומר, הם היו עוצרים ושומעים קודם כל את דעתם של בית שמאי. לכן בכל המחלוקות בגמרא, קודם כל מופיע דעת בית שמאי, ורק אחר כך דעת בית הלל. אגב, אתם יודעים כמו מי הלכה נפסקה? דווקא כמו בית הלל. ואתם יודעים למה? כי הם היו נוחים ועלובים, ושומעים את מה שיש לצד השני לומר. חברים, בזמן כעס אתה לא שומע לאף אחד, והכל חייב להיות חד וחלק. ככה חיים לא יכולים להתנהל. חיים צריכים להתנהל בצורה חושבת, בצורה מושכלת. תעצור רגע, תנשום אוויר, הכל ייראה אצלך אחרת. בהצלחה.